אז מה זה הדבר המטורף הזה? חלק אומרים שזה נראה כמו כוונת, זה יכול לראות כמו אף גדול, אבל בעצם זאת היא עדשה, עדשה מטורפת של לאווה, עדשת 24 מילימטר, שנקראת פרוב, ואפשר לעשות איתה המון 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 דברים מטורפים שאי אפשר לעשות עם בעצם עדשות רגילות. היא יכולה להיכנס ולעבור דרך דברים מסוימים, להיכנס למקומות שבעצם המצלמה עצמה עם עדשה רגילה לא יכולה לעבור דרכם. היא עדשה מאוד מאוד רחבה, היא מצלמת מקרו בעצם, וכל מה שקטן כביכול נראה מאוד מאוד גדול דרך העדשה הזאת. אפשר לעשות איתה, כמו שאמרתי, דברים ממש ממש מטורפים. יש לה אפילו פנס לד שנמצא כאן, אפשר להאיר אותו ולשנות את עוצמת התאורה שלו, והיא גם חסינת מים מהנקודה הזאת ועד הנקודה הזאת, ככה שאפשר להשתמש בה גם אפילו מצילום בתוך נוזלים. אז אני ממש ממש מתרגש מהדבר הזה, שממש מעלה את היכולות של הצילומים שאנחנו הולכים לעשות, ואולי אפילו נראה כמה דוגמאות של הדבר הזה.